שלום חברים, שלום חברות, אני ממש שמחה שהצטרפתם אלינו לגן של ישראל. איזה כיף לפגוש אתכם. לי קוראים רינת, ואני מדריכה לאומנות. בתוכנית מיוחדת שמגיעה לחלק מהגנים, אולי גם לגן שלכם, קוראים לה המוזה באה לגן. והיום המוזה באה לגן של ישראל. אומנות, זה דבר שאני כמעט הכי אוהבת בעולם. אני כל כך נהנית מאומנות. אני רוצה שתהנו יחד איתי. מוכנים? אתם בטח מאוד מאוד סקרנים לדעת מה אנחנו נעשה היום. אז בואו נראה. היום נתחיל במסע חיפוש. מה בדיוק נחפש? נחפש אומנות ייחודית, מיוחדת. איפה היא נמצאת אותה אומנות ייחודית? רוצים לדעת? בשביל זה צריך לחפש. ואחרי שנגלה ונכיר את אותה אומנות ייחודית, אנחנו גם נכיר אומן, ממש ממש אומן אמיתי, שהוא באמת מאוד מאוד מיוחד. אז היום שלנו מתחיל למעשה חברים במקום מיוחד. החיפוש שלנו, המסע, מתחיל פה בארץ ישראל. מה אנחנו רואים בתמונה? התבוננו. מה זה שם? זה מין הר, הוא מאוד סילעי, אנחנו רואים את הסלעים בהר, אבל אם תתבוננו, ממש ממש טוב, תבחינו שיש פתח בהר. הפתח הזה הוא מערה. מערה הוא חור בהר שאפשר להיכנס לתוכו. המערות המיוחדות שאתם רואים כאן הן מערות שנמצאות על הר, הר הכרמל, שנמצא ליד חיפה. אני טיילתי עם המשפחה שלי. אני מזמינה אתכם גם ללכת לטיול שם, בשמורה. שמורת מערות הכרמל. ומה זו אותה מערה? האם היא מערה ייחודית? בוודאי. במערה הזו, ילדים, לפני אלפי, עשרות אלפי שנים, גרו לצד המערה וגם נכנסו לתוך המערה שוכני המערות, האדם הקדמון. הוא גר עם הקבוצה שהוא גר איתה, והם השתמשו במערה לכל מיני דברים. לפעמים למסתור, לפעמים לטקסים מיוחדים שהם היו עושים. אנחנו לא יכולים לדעת זאת בדיוק, אבל מדענים חוקרים זאת ומגלים בכל פעם משהו מיוחד. ונגלה עוד דברים על שוכני המערות, על האדם הקדמון, שכאן מתחיל המסע שלנו. אני שכחתי לומר לכם בכלל איך קוראים לשידור שלנו, כזאת מבולבלת. אז לשידור שלנו קוראים קירות מספרים. קיר שמספר. מעניין, אילו קירות אנחנו נפגוש, ואילו סיפורים הם יספרו לנו. אז אם דיברנו על מערות האדם הקדמון, אני יכולה לספר לכם גם על החברה שלי. החברה שלי נסעה למערות כאלה, כמו אלה שלנו, של הכרמל, בארץ אחרת, בספרד. יש שם מסלול מיוחד בתוך המערות, אבל תקשיבו טוב. כדי להיכנס למערה הזאת, צריך ממש לקבוע תור מראש. כי לא ניתן להיכנס הרבה אנשים לתוך המערה. צריך לשמור על מה שיש בפנים. אתם בטח סקרנים. אז אספר לכם. סיגל החברה שלי הגיעה לשם. לבשה מעיל. כי ככה מדריך אמר. הוא אמר שבתוך המערה ממש קר. למרות שבחוץ היה די חם. הם לבשו מעילים. קבוצה קטנה של אנשים. החזיקו פנס ביד. כי המדריך אמר
שמה שנמצא בתוך המערה עלול להתקלקל אם הוא נחשף לאור. ואז הם נכנסו לתוך המערה. בתחילה, עוד בכניסה, היה די אור שהגיע מבחוץ. גם פנס העיר. וכשהם נכנסו, הם גילו רחבה גדולה, שזאת הייתה הכניסה למערה. הנה אתם יכולים לראות. אנחנו יכולים לראות את הקירות משני הצדדים, ולאט לאט איך הפתח הולך ומצטמצם, הולך ומצטמצם. ולשם המדריך הפעיל אותם להיכנס. אבל שימו לב, חברים, מה אנחנו רואים על הקיר? האם אתם שמים לב? על הקיר רואים שורה של נקודות. נקודה אחר נקודה. נקודות הן די גדולות. אם תשימו לב, יש שורה של נקודות שהיא קצת יותר מצומצמת. הנקודות קרובות אחת לשנייה. ושורה עליונה יותר, שהכתמים יותר גדולים. מעניין. מאין הגיעו לשם הנקודות? יכולנו לחשוב, שאולי מישהו בא עם ספרי צבע, והטיז על הקיר. אבל לא. הקיר הזה מספר ילדים את הסיפור של שוכני המערות. במערה המיוחדת הזאת בארץ ספרד, שוכני המערות לפני עשרות אלפי שנים ציירו את הציור הזה המיוחד, שכאילו הוא מזמין אותנו להיכנס. זוכרים את הפנס הקטן של סיגל? המדריך ביקש מהם להדליק את הפנס. הם נכנסו לאט לאט, כשהפנס מאיר את הרצפה, כדי שהם יראו לאן ללכת. וכך הם התקדמו, עקב בצד אגודל, עקב בצד אגודל אל פנים המערה. המערה הלכה ונעשתה חשוכה, כי הם התרחקו מהפתח. והם נכנסו ונכנסו, עד שהמדריך אמר, בואו נעצור כעת. ועכשיו הרימו את האלומה של הפנס והביטו מה אפשר לראות. הם הרימו את הפנס, ושם זה היה. ילדים, מה אתם רואים? מה הקיר מספר לנו עכשיו? אנחנו רואים שם סימן. סימן של מה, חברים? מבחינים? של כף יד. האם יש שם רק כף יד אחת? שימו לב, בואו נראה. בדקו. אנחנו רואים כף יד אחרת מונחת בצורה כזו. מעניין של מי כף היד הזו. ואיך הם הטביעו את החותם של כף היד. אז בואו נתבוננו היטב. אתם שמים לב שכף היד עצמה היא בצבע הסלע. ומסביב לה אנחנו רואים צבע אדום. אם היום היינו עושים את זה, אולי היינו משתמשים ב... גואש, אולי בצבעים, אבל המדענים שחקרו גילו שאנשי המערות השתמשו בצבעים שהם היו מפיקים מהטבע, מכל מיני מתכות, מכל מיני אדמה, סוגי אדמה שהם היו משתמשים. ונראה שבאמת כדי ליצור את ההטבעה הזאת, מי שהכין אותה, אולי איש, אולי אישה, אולי ילד, הניחו את כף היד ופשוט הטיזו על היד את הצבע, ואחר כך כשהם הרימו, נשאר הטביעה של כף היד. וככה הם המשיכו לטייל במערה, כשהם נזהרים לא להדליק יותר מדי את האור, ואז הם הגיעו לעוד חלק, והמדריך אמר, ועכשיו... העירו ממש למעלה, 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 לכיוון התקרה. וכשהם העירו, הם ראו את הציור הזה. איזה ציור.
ציור מדעי, תסתכלו חברים. מה זה מזכיר לכם? מה אתם רואים? זה נראה בעל חיים. אנחנו מבחינים שיש לו את הרגליים. באיזה צבע הוא מצויר? אדום חום כזה, נכון? מבחינים בקרניים שלו שיש לו על הראש. ואפילו אם מתבוננים היטב רואים את העין. בעל החיים הזה מאוד מזכיר בעל חיים שחי באמריקה. הנה, פה זה בעל חיים מימינו אנו. זהו הביזון. תסתכלו, הוא דומה. מה רצה לספר לנו אותו אדם קדמון? אולי אישה שציירו את בעל החיים הזה? רצה כנראה לספר לנו מה קרה לו, מה עניין אותו. אולי הם צעדו את בעלי החיים? אנחנו לא יכולים לדעת, אבל אנחנו יודעים שזה היה משהו שמאוד מאוד היה חשוב, ולכן הם תרחו וציירו על קיר המערה. אז באמת, כל זה קרה לפני עשרות אלפי שנים. מוכנים להמשיך במסע? אז בואו, תחזיקו את היד. אנחנו כאילו מגלגלים את הזמן קדימה, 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 ועוברים אל ממלכת מצרים העתיקה. בארמון מיוחד אנו פוגשים את הציור המיוחד הזה. תתבוננו חברים, האם זהו ציור כמו ציור המערות? לא. זה, אנחנו לא רואים כאן את הצבעים, יכול מאוד להיות שזה היה פעם צבוע. אבל הציור המיוחד זה לא ממש ציור, זה תבליט למעשה, מכיוון שהדמויות שאנחנו רואים בולטות מן הקיר. בכמה דמויות אתם מבחינים? אנחנו מבחינים בשלוש דמויות. דמות אחת מצד אחד, דמות מרכזית. שימו לב, יש שם דמות שמגישה משהו לדמות האחרת. אם תתבוננו על הראש של אותה דמות שמגישה, אתם רואים את הכתר המיוחד שיש לה? מדענים, ארכיאולוגים, גילו שכאשר מצוירת הדמות הזאת, ויש לה גם סמל של נחש, זה אומר שזהו מלך. אנחנו רואים שם מלך שמגיש אולי איזושהי מנחה. וכל הסימנים ככה מסביב מספרים לנו עוד סיפור. הקיר הזה מספר לנו סיפור גם מלך. בכתב. האם אלה אותיות א' ב' שאנחנו מכירים? לא. אלה, זהו כתב עתיק שהשתמשו בו במצרים העתיקה, והוא היה עשוי מציורים. מוכנים להמשיך במסע? בואו נגלגל את הזמן שלנו עוד קצת קדימה, כמה מאות ואלפי שנים קדימה, ואנחנו מגיעים הפעם לארץ איטליה, לעיר רומא. מה זה? זה נראה כל כך אמיתי. האם אתם רואים שם את השמיים? ממש הזכירו לי את השמיים של היום שנסעתי לגן שלנו, לגן של ישראל. ומה אנחנו עוד רואים? הרבה מאוד אנשים לבושים בכל מיני צבעים, בכל מיני בדים. מחצלות, בגדים מיוחדים. לציור הזה קוראים אסכולת אתונה, וצייר אותו לפני מאות שנים אומן שקראו לו רפאל. רפאל חי באיטליה, ולמעשה הוא קצת סידר אותנו בציור הזה. כל האנשים שאתם רואים כאן הם אנשים מאוד מאוד חשובים, חלקם רופאים, חלקם מדענים, חלקם ציירים, חלקם אומנים, סופרים ומשוררים. אך לא כולם מגיעים מאותו מקום. לא כולם היו מרומא. חלק היו מיוון, ואפילו משנים קודמות יותר. אבל רפאל רצה שכל האנשים החשובים יהיו ביחד, באותו מין בית ספר, גימינסיון, כך קראו לזה, והוא בחר לצייר אותם כאן, יחד. זה נראה כאילו
מישהו השתמש במצלמה וממש צילם אותם. לציור מציאותי כזה קוראים ציור ריאליסטי. אנחנו נמשיך עכשיו ונצא מהמערה ונצא מהוותיקן, מרומא ומהמקדש במצרים. לאן? יצאנו אל הרחוב. ואיך אנחנו רואים שזה רחוב? אנחנו יכולים לראות את הבתים בצד. אנחנו יכולים לראות את הצמחייה. יש שם שיח מיוחד. ומה מספר לנו הקיר הזה? הוא מראה לנו דמות. דמות מיוחדת. האם אתם מבחינים בכלי האומן שנמצאים מפוזרים עדיין? כנראה שהאומן או אומנית בדיוק סיימו לצייר. ואז צילמו את הקיר שמספר. שימו לב איך האומן השתמש בשיח שהוא יהיה חלק מהציור. מאוד מעניין. בואו נראה עוד דוגמה כזאת. הנה, אנחנו כאן רואים הפעם השיער של הדמות הוא מין עץ גבוה. ותראו כמה העץ משתלב בדמות שלנו. ממש רואים את רעמת השיער. והקיר הזה הוא מאוד צבעוני. והוא מספר לנו את הסיפור של האיש הזה. גם כאן, שימו לב, אנחנו רואים את הכלים של האומן. הפעם האומן השתמש בספרי צבע. זה ממש ממש בימים שלנו. כבר הגענו אלינו, אל הזמנים שלנו. אז חברים, אני מאוד מאוד, סיפרתי לכם שאני מאוד מאוד אוהבת אומנות. ואני מאוד אוהבת לנסוע לעיר תל אביב. עיר שיש בה הרבה מאוד אומנות. גם מוזיאונים. וגם תיאטראות, ואני ממש אוהבת לנסוע שם ולחפש את האומנות. מאוד קל למצוא אותה. היום אנחנו נפגוש סוג מיוחד של אומנות, ציורי קיר כאלה, גם בעיר תל אביב. חברות שלי פגשו אומן מיוחד שקראו לו רמי מאירי, והם ביקשו ממנו, הנה אנחנו רואים אותו כאן בקצה של התמונה. אתם שמים לב איפה הוא עומד? הוא עומד ליד קיר מיוחד, ועל הקיר אנחנו רואים דמות. רמי מאירי צייר את הדמות הזו, זה הדיוקן העצמי שלו. ואם אתם מסתכלים טוב, איזו הרגשה הציור הזה נותן לכם? איפה לדעתכם אולי הוא צייר, הוא קיבל השראה לצייר את הציור הזה? מה דעתכם? הוא לובש בגד ים, אנחנו רואים את הכחול של הים ואת החול. נכון מאוד, הקיר הזה הוא קיר מאוד מאוד גדול, והוא נמצא בתל אביב ממש על חוף הים. רמי מספר שאת הקיר הזה הוא צייר לפני 40 שנה, אבל מאז הקיר נהרס, ועכשיו בימים האחרונים הזמינו אותו כדי לתקן את הקיר ולצייר אותו מחדש. בואו נכיר חלק מהדמויות שרמי מראה לנו על הקיר, אלה דמויות אמיתיות. הוא מספר שהוא מקבל את ההשראה שלו מן הים, הוא מתבונן באנשים, מכיר אותם, ואחר כך מצייר. או, אז מה אנחנו רואים עכשיו? אנחנו ממש יכולים לראות את הקיר. שמים לב איך הקיר, רצועות על הקיר, משתלבים בתוך הציור של רמי מאירי. ואת הגולש, גולש הרוח, שמחזיק באון הזוז כמו גולש הרוח, מצד לצד, ואופ, שלא נתהפך מהר מהר מהר, תחזיקו חזרה. נהדר, כל הכבוד. ומה כאן אנו רואים? רמי מספר שהיום אולי הוא היה מצייר את האנשים, אולי עם טלפון סלולרי ביד, עם טלפון, אבל לא, כאן אנחנו רואים אנשים שמשחקים יחד בחוף הים, בקלפים, בטח מאוד נהנים, ואם תשימו לב, יש שם כתב, כתוב שם משהו, כתוב שם רמי מאירי, וזאת החתימה של רמי. ואלה הדמויות הללו ששוכבות ככה בכיף בים, אלה אמא ואבא של רמי מאירי. הוא צייר את אמא ואבא שלו שמאוד אהבו להיות בים. את התמונה הזאת בחרתי לכם במיוחד, שימו לב, אתם רואים את העמוד? על הקיר היה עמוד. ורמי מאירי פשוט השתמש בעמוד וצייר עליו איזושהי דמות, שאנחנו רואים שהיא מאוד מתאמצת, ממש רואים את השרירים שלה.
עושה התעמלות על עמוד. וילדים וילדות שמשחקים בחדור. ואפילו מוכר הארטיקים שמוכר ארטיקים בים. וזהו הקיר, אתם שמים לב ילדים? הקיר זה רק חלקו, לא יכלתי לתפוס את כולו, אבל זהו הקיר של רמי מאירי, ממש ליד חוף הים של תל אביב. רמי מאירי, כשהוא פגש את החברות שלנו, הוא סיפר להם, שאלו אותו שאלה, האם הוא רוצה לומר לכם משהו. אז בואו נשמע מה רמי רוצה לומר לכם ילדים. משהו שהיית רוצה להגיד לילדים בגנים, משהו מאוד חשוב. קודם כל, אתם מתחילים את החיים שלכם, והחיים שלכם צריכים להיות ממש כיף. ותמיד תחשבו שאתם רוצים שיהיה לכם כיף בחיים וליהנות מכל יום. ואף פעם אל תחשבו שכדאי לפספס הזדמנויות או לא להעיז דברים. אם אתם יודעים מה אתם אוהבים, וכדאי מאוד שתדעו מה אתם אוהבים, פשוט תנו לחלום שלכם דרור, ותמיד, תמיד, תמיד תתמידו עם החלומות שלכם. אף פעם לא להגיד לא. מצוין. אז אנחנו כבר שמענו המלצה מיוחדת מאומן מיוחד, רמי מאירי. והוא המליץ לנו לחלום, להמשיך, לא לוותר על החלומות שלנו. אנחנו רואים כאן על הרצף, חברים, את הקירות שסיפרו לנו סיפור. את הקירות של האדם הקדמון, את קיר המקדש, את הקיר של רפאל, את הקיר של רמי מאירי. ומה זה הקיר הבא? את זה השארתי בשבילכם. אולי גם אתם תהיו אמנים שיצרו על קירות, אך זכרו, כדי לצייר על קירות במרחב הציבורי, יש לבקש רשות. גם רמי עושה את זה. אז מה עשינו היום? יצאנו למסע חיפוש בעקבות ציורי הקיר בעולם ובארץ. הכרנו ציורי קיר, פגשנו את האומן רמי מאירי, וקיבלנו ממנו המלצה. ומה עוד אפשר לעשות? אז אפשר לתלות, לבקש לתלות בבית או בחצר דף גדול, ועליו להתנסות בציור כאילו על הקיר. אפשר לנסות לסרטט את כף היד, ואפילו עם תושי נשיפה, זה יכול להיות נהדר. אפשר להניח חפץ סמוך לאותו דף, ולהמשיך את הציור על הקיר. אז אני רינת, ואני נהניתי מכם להיות איתכם, ותודה רבה שהייתם איתנו בשידור, וניפגש בפעם הבאה.